שלום וברוכים הבאים להדרכה על אתר הלמידה מרחוק של בית הספר למאמנים ולמדריכים במכון וינגייט, אתר ידיון. כדי שנוכל להשתמש באתר, קודם כל אנחנו צריכים להיכנס לאתר המכון, האתר הרשמי. בגוגל אני פשוט מקלידה וינגייט, האתר הרשמי. התוצאה הראשונה אמורה להיות אתר המכון, מכון וינגייט. לאחר שנכנסנו לאתר המכון הראשי, אנחנו מאתרים את כניסת הסטודנטים בצד שמאל למעלה, ומקישים שוב על כניסת סטודנטים. כיוון שזו פעם ראשונה שאנחנו מתחברים לאתר ואנחנו עדיין לא יודעים את הסיסמה שלנו, אנחנו מקישים על שכחתי סיסמה. כאן אנחנו מקישים את מספר תעודת הזהות שלנו. לוחצים על אני לא רובוט. בדרך כלל מופיע כאן שלב אימות, כאן אני צריכה לסמן את הטרקטורים כדי שידעו שאני לא רובוט אלא בן אדם אמיתי, לוחצת על אימות ולאחר מכן על קבלת קישור כניסה למערכת. המערכת קיבלה את בקשתך ואם הנתונים תקנים, ישלח לך קישור כניסה למייל. אם כך, בוא נחזור למייל שלי ונראה אם קיבלתי קישור. אני פה בדואר נכנס. עשיתי רפרש ומקבלת מייל מבית הספר למאמנים ולמדריכים, שחזור כניסה לתחנת מידע. כשנכנסתי למייל, יש לי פה קישור זמני, שעליו אני לוחצת, הוא מכניס אותי לאתר ידיון ללמידה מרחוק. ככה הוא נראה. אתר הידיון, יש לו בדף הבית הודעות, כאן ניסיתי לעשות שחזור לתחנת מידע, כניסה לתחנת מידע, כאן אני רואה את מערכת השעות, אני רואה שב-26 לחודש יש לי שיעור מקוון של מדעים ורפואת ספורט. ובעיקרון, לפני שאני ממשיכה, רצוי מאוד לבחור סיסמה קבועה שתשמש אותי לאורך כל הקורס. אחרת כל פעם אני צריך להיכנס, ללחוץ על שכחתי סיסמה, לקבל קישור זמני. במקום כל זה, אנחנו הולכים לאתרי קורסים, לוחצים על החלפת סיסמה, וכאן מופיעים הכללים שאנחנו צריכים בשביל להקים סיסמה משלנו. לאחר שעמדנו בכל הכלים, רשמנו סיסמה חדשה ופעם נוספת את הסיסמה לאימות. חייבים לשמור את הסיסמה במקום שתדעו איך לגשת אליה, רצוי לשמור אותה בטלפון, בכל מקום שנוח לכם, כי לאחר ששיניתם סיסמה, לנו לא תהיה דרך לדעת לאיזה סיסמה שיניתם. אני ממשיכה הלאה, כי אתם לא צריכים לראות את כל תהליך החלפת הסיסמה, אלא לבצע אותו בעצמכם. מה אני יכולה לעשות באתר? דבר ראשון, להשתתף בשיעורים מקוונים בזום. איך עושים את זה? קודם כל, על ידי לחיצה על סמל המכון, אני תמיד חוזרת לדף הבית של האתר. ויש לנו כל מיני קיצורי דרך שיכולים לשמש אותנו במהלך השהייה שלנו באתר. אחד מהם זה שיעורים מקוונים. כשאני לוחצת על שיעורים מקוונים, אני רואה לאיזה שיעורים שירחו אותי, שיעורים מקוונים בזום. אני רואה שאני מצפה לשיעור מדעים ורפואת ספורט, שיעור מקוון ב-26 לשישי, מתחיל בשעה 8, מסתיים בשעה 10. כרגע אין לנו כאן קישור. הקישור למפגש יוצג כאן כאשר תגיע שעת המפגש. בדרך כלל גם 5 דקות לפני תחילת השיעור, מופיע כאן קישור לזום, שכל מה שצריך לעשות זה להקליק עליו ולהיכנס לשיעור. אפשר לראות את זה גם בדרך נוספת, אם נכנסים לאתרי קורסים, כניסה לאתרי קורסים. כאן יש לנו שני פלוסים, אחד לסמסטר שנתי ואחד סמסטר קיץ, זה פשוט תלוי לאיזה סמסטר שייכו את אותו מקצוע שאתם לומדים במהלך הקורס. בסמסטר שנתי רשומים לי מדעים ורפואת ספורט, פסיכולוגיה של הספורט ותורת האימון. בסמסטר קיץ רשומים בדרך כלל הנושאים הענפיים. אני רשומה לטניס שולחן במקרה הזה, רק לצורך ההדגמה. אם אני נכנסת לאתר הקורס של מדעים ורפואת ספורט, בכניסה, גם מכאן אני יכולה להגיע למפגש המקוון. אם אני לוחצת על מעבר למפגשים מקוונים, גם פה בעצם הגעתי לאותה טבלה שהגעתי לי מקודם של השיעורים המקוונים. כאשר יגיע הזמן למפגש, אני אלחץ על הקישור ואכנס לשיעור. מה עוד אפשר לעשות?
עקרונית, כרגע האתר עדיין ריק לגבי מפעלי קיץ, כיוון שהם עדיין לא התחילו. בדרך כלל המרצים מעלים לאט לאט במשך הזמן, עם התקדמות החומר, הם מעלים חומרי למידה לאתרי הקורסים. לצפות בהם, אנחנו לוחצים על אתרי קורסים, כניסה לאתרי קורסים, או נכנסים מעמוד הבית ולוחצים על קיצור הדרך של כניסה לאתרי קורסים. ואני רוצה לראות אם יש לנו חומרים במדעים ורפואת ספורט, אז כרגע אני יכולה להגיד שאין עדיין חומרי למידה, כיוון שהמרצה עדיין לא התחילה את הקורס, אבל במידה והיו חומרי למידה, הם היו מופיעים פה תחת תפריט, תחת התפריט, תחת הגדרה, חומרי למידה. וכאן הייתי רואה מצגות, מאמרים והקלטות של שיעורים בזום. כל שיעור שהתקיים בזום, עולה אוטומטית לאתר למחרת השיעור. ואז נראה את זה באתר הקורס הספציפי של, של אותו מקצוע. מה עוד אנחנו יכולים לעשות פה? לראות מערכת שעות. מערכת שעות תאריכית נותנת לנו תמיד טווח של חודש קדימה. היום ה-15 לשישי עד ה-16 לשביעי הוא מראה לי איזה שיעורים אני משובצת. ואיפה הם מתקיימים? השיעורים המקוונים כמובן מתקיימים בלמידה מהבית, ושיעורים ענפיים יופיעו כאן, יופיע בעצם המתקן או החדר או הכיתה שבה אנחנו נלמד את השיעור הענפי, או העיוני שהוא לא קשור למדעים. אז יש לנו פה את מערכת השעות, אנחנו גם יכולים לעשות חיפוש של טווח תאריכים מתאריך עד תאריך ולקבל סינון של התאריכים המסוימים שלגביהם אנחנו רוצים לקבל תוצאה. אנחנו יכולים גם לראות את הציונים שלנו כאשר יהיו. אני ממליצה תמיד ללחוץ על רשימת ציונים ולא על גיליון ציונים, כי רשימת הציונים מפורטת יותר. אנחנו בוחרים בסמסטר השנתי כדי לקבל את כל התוצאות מכל הסמסטרים ולוחצים על ביצוע. כרגע אצלי, לא נבחנתי עדיין, אז הכל מופיע כציון טרם. טרם זה אומר שעדיין לא התקבל ציון. כאשר יתקבל, יופיע פה, בסמסטר שנתי או בסמסטר קיץ, תלוי בהתאם לאיפה שהקורס רשום. דבר נוסף שאפשר לעשות באתר, לפנות למזכירות, על ידי לחיצה על כללי, פנייה למזכירות, ויש לנו אפשרות לבחור למי בדיוק אנחנו רוצים לפנות. האם מדובר בפנייה לגבי למידה מרחוק ותמיכה טכנית באתר, שזה מגיע אליי ישירות, רותי רוזנברג. יש לנו מדור בחינות והסמכות, יש מדור רישום וקבלה. אתם יכולים לבחור את הנושא, וזה מגיע למזכירות היהודית שאלה אנחנו רוצים לפנות. זה כמו מייל, כמו ממשק של מייל רגיל, מזינים כאן את המייל אל הרצוי ולוחצים על ביצוע. ככה אנחנו יכולים לפנות, מקבלים אישור על כך שפנינו למזכירות, ואנחנו נקבל מענה. גם אם לא מיד, אני יכולה להבטיח שצוות בית הספר חוזר לפניות שאנחנו מקבלים מהידיון. אז זהו בעצם, כרגע יש לנו את אתרי הקורסים שישמש אותנו הכי הרבה, גם אם לגבי כניסה וצפייה בחומרי למידה, אפשר גם לראות חוץ מחומרי למידה, פרטים אודות הקורס. הנה כאן אני רואה למשל, באתר של פסיכולוגיה של הספורט, שיש כבר חומרי למידה. ויש לנו כבר מצגות. את המצגות אפשר להוריד אל המחשב על ידי לחיצה על קישור לקובץ. והנה, יורד לי פה הקובץ, יורד את המצגת ונשמרת אצלי במחשב. אגב, הקלטות של שיעורים מקוונים לא ניתן לשמור על המחשב. הקלטות ניתנות לצפייה אך ורק דרך האתר. וכמו שמופיעות כאן המצגות, בהמשך גם ההקלטות של השיעורים המקוונים יופיעו כאן ותוכלו לצפות בהם במחשב, אך לא לשמור אותן, עקב תקנון של בית הספר. לכל שאלה או בקשה, אתם מוזמנים באמת ליצור איתנו קשר, דרך, כללי, פנייה למזכירות. אם זה דברים שקשורים לאתר, אתם יכולים למצוא אותי כאן, למידה מרחוק ותמיכה טכנית באתר, זו אני, רותי. אני מבטיחה לעזור כמה שאני יכולה, ובאופן כללי מאחלת לכם הצלחה גדולה בקורס והנאה מרובה. להתראות.